זמן בתוכן? כל שאלה של... סבלנות, בעצמי שאלתי, אז כנראה יענה את זה. אתם רואים שיש לו פה הרבה use cases, ושום מה לא רואים אותם פה. בדרך כלל לא רואים את תחשיב התוכן של ה-use cases, יש תחשיב תוכן של דרישות, יש תחשיב תוכן של use cases, לא רואים אותם, כי כנראה יש איזה מתג התחלתי לא הוגדר או שיחקו איתו. בדרך כלל הוא מראה, עובדה שקודם במה הקודמת, כן, הסרט הקודם זה היה. המתג נמצא בדרך כלל, זה קשור לדיאגרמה, אני הולך לדאבל קליק, ויש לי פרמטרים של הדיאגרמה, ואז יש לי כאן אלמנטים, ופה כתוב package contents. כנראה שרוצה לראות מה יש בפקאג'ים, ואז הוא מראה את זה יפה. יופי. עכשיו אני רואה שבאמת יש לי כמה קבוצות, דרך אגב, אני רואה רק שתי קבוצות שלו. תראה פעם איך עשית את זה? עוד פעם. כל פעם שאני רוצה תכונות מסוימות של דיאגרמה, אני לוחץ דאבל קליק באזור ריק, הוא פותח לי את התכונות של הדיאגרמה, ואז במקרה הזה אני לוחץ על אלמנטים, והיה לי package contents, היה חסר לי פשוט. דרך אגב, היה חסר למשל שמירת נתונים. כנראה שבנית את זה מהבראוזר, צריך להביא את זה חזרה לפה. שמירת נתונים, וגם נדמה לי עיבוד נתונים. לא, אולי זה למעלה, לא? כל החבר'ה האלה, צריך להביא אותם לכאן. בסדר? רגע, זה לא למעלה? לא. אם זה היה למעלה, אולי מביא אותם פעמיים. הוא לא מביא פקאג' פעמיים. הם היו חסרים, כנראה שבלהט הקרב זז. מה היה בצד השמאל? עכשיו אני מתחיל לראות את התמונה מלאה. זאת אומרת, יש לי X קבוצות, מתחילים לראות שהפרויקט לא נמצא בעבודה, וקבוצה של שני תהליכים, קבוצה של 4 תהליכים,